דרך מדממת ושהרוח דממה בסופו של שביל אחד אחר, והאור לאט לאט גובר. תתעוררי, תקשיבי לרגשות שלך. היו המון דתל"שים, נכון? במסיבה. כן, כן. בטרנס בכללי יש מלא דתל"שים. זה סרטון 6:20. זה ממש 5 דקות לפני שכבר יצרו את המוזיקה. תראה איך נהנינו. וואו. תראה את קרין, איך היא מאושרת. אושרי, דניאל, כולם באמת בעננים. הזריחה זה הקטע שהוא רק נפתח. כולם נפתח להם וכולם מתחילים להידלק. הסיטואציה, אנחנו במסיבה, ויורים עלינו טילים. אחי, יורים עלינו טילים, מה שקרה? באמצע מסיבה, בני זונות שרקו. זאת הייתה החברה הכי טובה שלה במשך שנה שלמה, תהיה לי את בדרום אמריקה. ראית צריכה היא הייתה עם רגל שבורה. היא קנתה כרטיס, היא אמרה לי, נראה לך שכולם יבואו ואני לא אבוא, אין מצב. אז היא הגיעה למסיבה כדי להיות איתכם? כן. אני כמעט רבתי עם הסדרן שמה, שהביא לה כיסא, כי היה לה רגל שבורה. ותראה מה היא אומרת לי. תגיד לי מה, אתה חושב שאתה תשלח את זה לחדשות 12? כל לנו מצלם. אח שלי זה מלא... אני חייב לתאר את הדבר הזה. איזה סיטואציה, הם משאירים את קרין עם הרגל השבורה על כיסא עד שהעניינים יירגעו. דקות אחר כך היא תרצח על ידי המחבלים. מלחמה בשרמוטה. וואי, הנה כדור. הבחורה ירודה. מלחמה, אחו, שרמוטה. איפה הצבא? נכנס למקום שנכנס ועמד במקום שעמד, רחץ ידיו רגליו, טבל עליו ונסתפר. בא ממקום שהוא בא והלך למקום שהלך, פשט בגדי החול, לבש בגדי לבן, וכך היה אומר אנא השם, כפר לחטאים, לעוונות ולפשעים שחטאתי לפניך אני וביתי. ואם אדם היה יכול לזכור את הפגמים, את החסרונות, את כל הפשעים, את כל העוונות, בטח כך היה מונה אחת ואחת, 1 ו2, 1 ו3, 1 ו4, 1 ו5. ישר היה מתייאש, כי לא יכול היה לשאת את המרירות, החטא, את הבושה, את הפספוס, את ההפסד. וכהנים והעם העומדים בעזרה, כשהיו שומעים את שם השם המפורש יוצא מפי, כהן גדול היו קוראים, משתחווים ונופלים על פניהם. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. פסע למקום שפסע, פניו לקודש אחוריו לאחד, ללא רבב היו שווים פיו ומעשיו. בא ממקום שהוא בא והלך למקום שהלך, פשט בגדי לבן, לבש בגדי זהב, וכך היה אומר אנא השם, כפר לחטאים, לעוונות ולפשעים שחטאתי לפניך אני וביתי. ואם אדם היה יכול לזכור את
החסדים, את הטובות, את כל הרחמים, את כל הישועות. בטח ככה היה מונה אחת, אחת ואחת, אחת ושתיים, אחת מאלף אלפי אלפים ורומי ורבבות, ניסים נפלאות שעשית עמנו ימים ולילות. וכל הימים והעם העומדים באזהרה כשהיו שומעים את שם השם. איך שלא אפנה לראות, תמיד איתה ארצה להיות. שומרת לי אמוני, לא מתרוצצת בגנו. וגם אני בין הבריות, לא מתפתה לאחרות. גלים עולים, חולות נעים, נפשט הרוח בעלים. ובלילות, עולות במנגינות, וזרם דק קולח, ותפילותיי לרוח נענות. ובלילות, עולות במנגינות, וזרם דק קולח, ותפילותיי לרוח נענות. שקט עכשיו, וכל